רוחי, והיום אני רוצה לספר לכם על מחלת הסוכרת. מדע הרפואה טוען שמי שחלה בסוכרת 2 זה מצב לכל החיים, והם צודקים בכך. אך המדע גם טוען שמי שחי רק על כדורים ומאזן את הסוכר על ידי כדורים יכול לחיות כך כל השנים, במידה והוא שומר על אורח חיים נכון. גם בכך הם צודקים. המדע גם טוען שמי שהתחיל להזריק אינסולין, וגם לכל החיים, ואינו מחובר למזרק האינסולין ולגלוקומטר. ופה הצלחתי להוכיח שניתן גם אחרת. נכון להיום, יוני 2013, אני מוכרת כחולת סוכרת 20 שנה. מעין 10 שנים טופלתי על ידי כדורים אשר לא הצליחו לאזן את הסוכר. אחר כך 9 שנים טופלתי על ידי אינסולין. אז היכן נעלמה עוד שנה? באותה שנה, ממאי 2012, פשוט זרקתי את האינסולין. היום אני מאוזנת יותר מאשר אי פעם רק על ידי התזונה הנכונה. וכיצד עשיתי זאת? הבנתי למה הייתי צריכה את המתיקות בחיי. הבנתי שלחסל חפיסת שוקולד או עוגה טעימה או גלידה זה לא מה שהביא אותי לסיפוקי למתוק שהייתי צריכה בתוכי. הבנתי שלמה הייתי צריכה את המתוק בחיים. בריאותי הלקויה הביאה גם להידרדרות נפשית, ועקב כך חיפשתי את המתוק, ואכן קיבלתי אותו על ידי מחלת הסוכרת. כאשר הצלחתי להבין את זה, והצלחתי להבין גם שניתן למצוא את המתוק מחוץ לסוכרת, החלטתי שאני ניגשת לתזונאית, ויחד אנחנו בונות תוכנית על תזונה נכונה. זכיתי בשני דברים. אחד, הצלחתי לחזות 50 קילו ממשקלי. ידי נטויה, אני עליי לחזות עוד. ולאזן את הסוכרת, שהיא היום מאוזנת יותר מאשר אי פעם. כדי להוכיח באמת את טענתי זו, טיפלתי בעוד מספר אנשים סוכרתיים. חלקם באמת אמרו שלום גם לכדורים וגם לאינסולין. אך חלקם אמרו שלום רק לאינסולין, ועדיין משתמשים בכדורים, היות ואין להם ביטחון מספיק לחיות רק על התזונה הנכונה. הרופאים אינם מאמינים לי שאני מאוזנת בצורה כזאת רק על ידי תזונה נכונה. קשה להם להאמין רק בפלאי התזונה הנכונה. אך אם אתם מכירים, או שאולי אתם עצמכם, סוכרתיים, אשר רוצים לנסות דרך חדשה, אשר רוצים להגיד שלום גם לאינסולין וגם לתרופות, או רק לאינסולין ולהגיע רק לכדורים, אך מוכנים לקחת על עצמכם ולהיות אחראים, ללכת בדרך נכונה, לקחת אחריות על המזון שאתם מכניסים לפיכם. אתם מוזמנים להתקשר אליי או להעביר את המידע לחברים או ליקרים לכם, ולהתקשר אליי ואני אשמח לעזור ואשמח לענות לכם על שאלות. 052-32-777-57. מאחלת לכם הרבה בריאות ואושר. תודה ולהתראות.